אחותי בדרך, אני הולכת להפתיע אותה במנה פשוטה, כלילה, סלופי ג'ו סטייל יונית. כל מה שאתם צריכים זה בצק פילו, ללא אפשרה, ישר מהמקרה ולעבודה. אני מטגנת בצל עד הזווה. ואני מוסיפה את הבשר. רבע כוס ברבקיו, רבע כוס קטשופ, צ'ילי מתוק, טריאקי, כף אחת של סוכר חום, מלח פלפל, וזהו, יש לנו את זה. ואני פותחת את העלים שלי, וואי, זה עלים נהדרים, תסתכלו, לא נקראים, וואו, פשוט נהדרים, חלום. אנחנו מברישים בביצה, פזרת מלמעלה סומסום לבן, סומסום שחור, ואני מכניסה את זה לתנור לאפייה, 170 מעלות. טוב, לפני שהם יבואו ולא יישאר לי כלום ארוחת ערב שלי, חייבת לקחת ביס, כן? אז תסלחו לי, כן, אבל ביס קטן, גאוני.